משה, מקודם סיפרת על הופעות עם רבקה זוהר ואלכס וייס במלחמת יום הכיפורים. ספר לי קצת, איפה היית במלחמת יום הכיפורים? טוב, אז העניין הוא כזה. בערך שנה, שנה וחצי לפני יום כיפור, הייתי צריך לחדש צניחה עם היחידה שלי, של הצנחנים, חטיבת הצנחנים, מילואימניקים, והייתה לנו רוח מאוד מאוד גואשת לפני הצניחה, ולא הסכימו לצניח אותנו, אבל החבר'ה המילואימניקים הצליחו להשפיע על המדץ, על המדריך צניחה, שיאשר הקפצה בעניינים עם הקצין קרקע ועניינים, בסוף אישרו לנו שעברנו 8 או 10 חבר'ה, חלק צלעות, רב בריח, רגליים, אגן, זה, שעברנו בגלל שהרוח התחדשה ופרקה אותנו למטה בנחיתה. ואז הורידו לי את הפרופיל זמני. בקצין חינוך ראשי שמעו שהורידו למשה ילד את הפרופיל זמני, הפעילו את הלחצים שלהם והצליחו להעביר אותי לקצין חינוך ראשי להופעות מילואים לפני חיילי צה"ל. עד אז לא הופעתי. הופעתי בתשלום במסגרות הקטנות. ואז הגיעה מלחמת יום כיפור. ומה? כרגיל. גייסתי עם החבר'ה שלי, עם הצנחנים. אוקיי. גייסתי, עלינו לצפון, שם באזור מעיין ברוך, התאמנו, אלונקות, עניינים, כושר, ירי, עניינים פה ושם, גולני מנסה לכבוש את החרמון, לא מצליח. אז החליטו שהחטיבה שלנו, עם 3 גדודים, אנחנו ניכנס לדרך מסעדה ועניינים למעלה, ונבוא בעיקוף מבפנים, ניקח את החרמון הסורי, ונעזור לגולני לכבוש את החרמון הזה. לפני העלייה ליד, והייתי עם חבר טוב שלי, זכרונו לברכה, שנהרג במלחמה, מכפר חסידים, ואני עומד, אני נמצא כבר בזחלה מלידו, אחרי האימונים, אחרי הקריאת תחת, פתאום הגד אומר, סלח לי אתה, רגע, משהו פה מוזר לי, תרים רגע, תוריד את הקסדה רגע מהראש. ואז החבר שלי מתערב הקצין, הוא אומר לו, יוסי ינאי, זכרונו לברכה, אומר לו, אלישה, זה בסדר, עזוב, הוא משלנו, אנחנו יחד וזה, ואנחנו מסדיר וזה, אני סומך לקלה, לא, תוריד רגע, יש פה משהו שאני לא מוכר, הפנים האלה זה, הורדתי את הקסדה, והוא אומר לי, מוישה, מה אתה עושה פה? אסור לך להיות פה, אתה כבר לא שייך ליחידה. אז אני אומר לו, אני כבר 10 ימים פה מתאמן. הוא אומר, לא יעזור שום דבר, אתה רוצה? רד מהזחלם, תעלה עם האוטובוסים, אחרי הלחימה. לתפוס מתחם, אמרתי לו, לא, אני באתי להילחם, לא לעלות עם אוטובוסים. לא עזר לי, הייתי צריך ללכת. ואז חזרתי לקצין חינוך ראשי, לקחתי איתי דודו דותן זכרונו לברכה, לא היו רחבים, לא היו כלום, לא היו אומנים, והנה נגיע. איפה היית? אז אחד שם אומר, אני איתו יודע, מתאר לעצמי איפה הוא היה כבר. מתאר לעצמי, אז אמרו לו, מה זאת אומרת? הוא לא בא לפה להתחייל, הוא כבר התחייל עם היחידה שלו, אז תסמכו עליו. קיצור, באתי בשום זה, אני רואה דודו דותן ועמי גלעד פנויים. והייתה לי אלפה רומאו GTV קופה 2000 ולא היו רחבים, לא הספיקו לגייס כי זה היה בהפתעה מלחמת יום כיפור, מינון לאון. אני אומר להם, יאללה, אתם באים לדודו? אז הוא אומר לי, מה באים? מה ניסע? אמרת לו, מה האלפה שלי? מה אתה דואג? נתתי שם מקדימה, אקורדיון של עמי עם הגיטרה היו מאחורה בבגז, ועמי יישב כפוף על הזה. ואז אומר, יאללה, בסדר, עלינו לגולן. עלינו לגולן, חצי את גשר בנות יעקב, מתחיל לטפס למעלה, נראה מחסום. מה קרה? הוא אומר, אתה רואה את הגבעה היא שמה? בצל הגבעה יש שם זחלמים, עוד מעט הכוח הזה הולך לפשוט על הגבעה הזאת, יש שם סורים. אז אמרת לו, יא אללה, אז בוא, תן לי להסתובב, תעשה לי טובה, תן לי להסתובב. אז הוא אומר, מה להסתובב? אמרת לו, עם הרכב, אני רוצה להסתובב, ניסוע מפה. איכשהו פתח לי את המחסום, עפתי לכיוון היחידה הזאת. הגעתי ליחידה, הם קיבלו שוק. ודודו דותן אומר לי, תגיד לי, אתה נורמלי? נלחמים פה, מה קרה לך? אמרת לו, בוא ניתן להם, אני אתן 3 שירים, אתה תתן 2 בדיחות, מה שנספיק עד שנשמע את המילה, נוע, נוע. הוא אומר לי, אתה לא נורמלי. אמרת לו, לא חשוב, יאללה דודו, וזה התחברנו, ואז זילברבום, שהיה אחראי על הסאונד, המציא פטנט כזה בייעוד שלי, שאתה מתחבר עם 2 קבלים למצברים של רכב, או של זחלם, או של טנקים, יש גם 24 וגם 12 וולט, ואתה מקבל סאונד, יש לך קונסולה אחת עם 4 כניסות וווליום וזה, ואתה יכול לתת הופעה בשטח, לא צריך חשמל. ואז התחברנו לזה, אמרתי, אמרו, מה אתם עושים פה? אמרו, באנו להופיע, איזה להופיע? עוד מעט עולים על לכיבוש יד. אמרתי, עד שתעלו לכיבוש יד. וטיק טק, פתחנו מכסה מנוע של זחלם, התחברנו עם המצברים, אני הספקתי לתת 2 או 3 שירים, דודו גם כן כמה בדיחות, ושאומרים, נוע, נוע, הטיקט נתקנו וחזרנו.
ודוד אומר לי, בוא נו, אתה לא נורמלי. בוא, לא מופיע את חטר. לא מופיע את חטר. אתה לא נורמלי. אמרתי לו, מה אתה רוצה? מה קרה? אחר כך הלכתי שם ליד ראש פינה, שם יש שם, איך קוראים לזה? מחסנים, מחסני חירום של צהל ועניינים זה. גיליתי חבר שלי, אז הוא אומר לי, משה, מה אתה עושה פה? אחד טבריאן, יונה ביבי. מה אתה עושה פה? אמרתי לו, תשמע, עברנו למעלה, כל השוק אופזור ברים שלי, מאחורים בכבישים, של האלפה נקראו. אמר לי, יא אללה, אמרתי לו, אתה רוצה הופעה? אמר לי, אבל לא נותנים לנו הופעות פה בכלל, מה, מגיע לנו? אמר לו, אני נותן לך הופעה עם דודו דותן. בא לך, אומר לי, וואללה, כן, אמר לו, בתנאי שתקנו לי כל השוק אופזור ברים. תזמין פה דחריה למוסך, שירימו את האוטו, התחילו להלחים. וככה עשינו, נתנו להם הופעה, תקנו לי את האוטו, וחזרנו לתל אביב. דודו בא להקציר, אמר, אני עם הלל לא מופיע. תפך העולם, אני מסרב פקודה. הוא לא נורמלי. ואז חיברו אותי עם גדי יגיל. בהתחלה גם הייתה מיכל טל, עד ששמו אותה בצד, למה החיילים היו יותר מדי זמן בלחימה, בהכל, והיא יותר מנגנת עם הגיטרה ומזיזה את הטוסיק, ואתה רואה את החיילים... הבנו. ואז אני אמרתי, חבר'ה, זה לא מתאים, והייתי תמיד צריך להפריד. חבר'ה, תירגעו, חבר'ה. לא חשוב. אז אני וגדי היינו צוות קבוע, והמיוחד שהיה בצוות שלנו, שאנחנו נכנסנו לכל מקום. יש לחימה, אין לחימה, אנחנו שם. ואז הייתי מסמן על המפת הנונצדיקים, ולפי הנונצדיקים, איפה שנמצאים נמצאות היחידות, על דף היה רשום לי, בנונצדיק זה וזה, נמצאת יחידה זאת וזאת. היו מודיעים להם בקשר שאנחנו בדרך. וככה הייתי מגיע לבד. מנווט ומגיע לבד. מה ניסיון שיש לי מהיחידה הקודמת. ובערב, הקצין חינוך שהיה שם, היה סרן, ג'ינג'י אחד, קצין חינוך, הוא היה קצין מפקדה בשלישות ביחידת מילואים שלי. ואנחנו הכרנו מלפני זה. ואז הוא אמר לי, תשמע משה, אני מבקש לך טובה. כולם פה אומנים, לקות צבאיות, כל טוב יפה, בלילה, במקום לישון למטה, איפה שצריך לישון, בוא תישן איתי על הגג של המבנה. יש שם מקלה 05, יש שם ארגזי פעולה והכל, אני עם מספר 2 שלך, אתה תהיה מספר 1, אנחנו נשאר עם המדים, עם הנעליים, הכל, אנחנו נשאר למעלה הזה, כי כל פעם מזהירים אותנו שיכול להיות שהקומנדו המצרי עלול לעשות פשיטה על פעיד, זה תופעת פעיד, ישנו בפעיד. ואז כל לילה הייתי ישן למעלה, אתה מבין? ישן למעלה. וביום מטייל בין היחידות. ומה שהכי הרגיז אותי, ומה שהכי הכעיס אותי, אני לא רוצה להגיד שמות, ואני לא אגיד שמות, אני יודע, היו מצבים שאני הייתי מופיע עם שכפץ, הייתי שם שכפץ על הגוף, כובע פלדה, ומופיע לחיילים, כי אנחנו לא שומעים את הבובים באזור שלנו. כי אמרתי, זה התפקיד שלנו, וזה מה שאני צריך לעשות, להרים את המורל לחיילים. ואז, מה אני אגיד לך? נודע לי, התחילה לרוץ שמועה לא נורמלית, שהרבה זמרים מהכוחות, זאת אומרת, שהיו להם שירים בולטים כוכבים בקיצור. לא, עוד לא כוכבים, יהיו כוכבים, אבל השירים שלהם בולטים וזה ופה, וכבר יש להם את השם הזה, סירבו פקודות להופיע באזורים שיש סיכוי שיש לחימה, או שיש הפגזה, או משהו כזה, סירמו ממש פקודות. ואותי זה נורא אכל. איך אנשים כאלה מגיעים אחר כך לתקשורת ופותחים להם את כל התקשורת בפניהם, בזמן שלחיילי צהל הם מסרבים להופיע, מסרבים פקודות. כי התפקיד שלך זה להשאיר, זה להרים את המורה של החיילים. אתה לא יכול להגיד לא. וזה נורא אכל אותי. ואני הייתי חורה שמה, חבל לך על הזמן. היה יוסי קריבושב, היה גבי המתופף, עם גדי יגיל וזה, והם אמרו, בחיים לא חווינו חוויה כזאת של עיבוד לדעת. הם היו אומרים, זה משהו, ובכל מקום ביום כיפור, מלחמת כיפור, והיינו מגיעים למקומות שיש ממש אש. ואיפה היית כשרומן שרון נהרג? הייתי באזור, ושמעתי שהוא נפגע, כאב לי הלב. נורא אהבתי את הילד הזה, ממש נורא אהבתי אותו, הייתה לו נשמה טובה וזכה וצחה, הוא היה בחור טוב, הוא היה מוכשר מאוד, אבל הוא היה בחור טוב, אני לא יודע כמה הרבה הספיקו להכיר אותו אישית, אבל אני נורא אהבתי אותו, וכאב לי הלב מאוד מאוד ששמעתי על כל זה, על כל מה שקרה לו, חבל.